אלפים השתתפו בהלווייתה של המשוררת והמלחינה נעמי שמר על שפת הכנרת. ושוב על הגבעה הקימו בית. כך נשמע שירה אחרון של נעמי שמר בקולה. עימות בחדר החקירות, חברת הכנסת מול הנהג שלה. אני שגירדתי את הקירות 8 חודשים ולא הבנתי למה לי. איך לי, שהייתי נאמן, לא יאלי. אני שומעת את זכות השביתה. גדי סוכניק חושף, משרד השיכון מציע הנחות גדולות לרוכשי בתים ביישובים שיפונו תוך חודשים. הטיסות לטורקיה מבוטלות לפחות עד יום רביעי. בעקבות חשיפת ערוץ 2, משרד החינוך דורש לפטר את המנהל שחשוד בהכאת תלמידים. סדנה חדשה בצהל, אין קרביות טובה בלי זוגיות טובה. אותי אישית הכי מטריד זה הדברים הקטנים כמו להיות לבד בלילה. שלום לכם, בלי הספדים, בלי נאומים, בדיוק כמו שביקשה, ובאה ערב נעמי שמר למנוחות במקום שבו גדלה ושממנו שאבה את השראתה, על שפת הכנרת. גם כעת ממשיכים רבים, שמות מוכרים ואזרחים מן השורה, לעבור על פני חלקת הקבר ולשיר את השירים שהפכו לחלק בלתי נפרד מן הזהות הישראלית. על הלווייתה של נעמי שמר, הכתבה של עודד בן עמי. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. כך ביקשה נעמי שמר להיקבר באדמת כנרת לחוף ירדן, בצל האקליפטוס, לצלילי 4 משיריה שלה. ומרדכי בעלה וילדיה אריאל והללי שרו לה שיר פרידה. סופך לגבוה כמו ירדן, להאסף לאט אל ים המוות. רבים מאוד באו ללוות את מי שהשירה כל כך את ילקוט השירים הישראליים. ראשי המדינה עם בני עמק הירדן ארס הולדתה, וזמרים רבים שהפכו את שירתה לשירת הרבים. ופתאום היא הביאה לי מתנה, וזה השיר, כבר מאוחר, יונתן ומיכלי, שיר שנושא את שמות ילדיי. זה שיר ארס, אבל זה אחד הדברים היפים ביותר שיכולתי לקבל בכלל. אני למשל לא ידעתי עד היום שאת הדואר ביום, באוטו האדום, שיר ששרתי בבית ספר ובגן הילדים, כתבה כבר אז נעמי שמר. אצלה השירים לא הפכו ללהיטים, הם הפכו לפולק, לשירי עם, שירים שנטועים בכל מקום. כן, אני לא יכולה לתאר לעצמי בכלל את חיי בלי נעמי שמר ובלי החסד המופלא הזה שהיא העניקה לי לביצוע את ירושלים של זהב, שהפך להיות השיר כמעט הכי משמעותי במדינה ליד התקווה. וגם שעה ארוכה אחרי שנתמנה נעמי שמר, עוד נותרו בבית העלמין רבים רבים ששרו משיריה שהם נחלת הכל. נעמי שמר, בת עמק הירדן, שהלכה בשדות בית לחם ברחובות העיר באפור, העיר הלבנה, שליוותה את שיירת הרוכבים וכתבה על שבחי מעוז. נעמי שמר איננה, שירתה ודאי עוד תהדהד לרוב. היו לאנשים ושוב על הגבעה הקימו בית. השיר האחרון שכתבה נעמי שמר היה לזכרו של האסטרונאוט אילן רמון. רק לפני 3 חודשים נתנה אותו לזמרת דורית ראובני, וגם השאירה בידיה הקלטה נדירה שבה היא עצמה מבצעת את השיר. הכתבה של שרה בק. ביום שבו נפרדים מנעמי שמר, ברור שלא נפרדים מהשירים שלה. דורית
נורית ראובני בביתה מאזינה לשיר האחרון שכתבה נעמי, שהשמיעה לה רק לפני 3 חודשים. ההקלטה הזו, אולי האחרונה שבה נשמעת נעמי שרה ומנגנת בביתה, כשהיא כבר חולה ורק בקושי מצליחה לנגן. נועה רצתה לנגן, אמרתי בואי תנגני, אני לא יכולה כבר לנגן. אמרתי, אז אני אקח אותך לפסנתר, בואי, מה יכול להיות? אמרת, זה לא בסדר שאני מנגנת עכשיו ככה כמו ילדה מתחילה. אמרתי, זה לא מפריע. תנגני ואני אקליט את זה ואני אלמד את זה ממך. מאיך שאת מנגנת ואיך שאת שרה. וכך למרות הקושי ובחדוות יצירה הם ישבו וניגנו, דורית מנסה ללמוד את השיר החדש, שיר פרידה מאילן רמון. נועה ילדתך אומרת, איבדנו אבא. כשעולה שמיים הרכב אש ופרשיו, פתאום עוד אין סוף, אינון שמך לנצח, בין כוכבי מרום תהיה כוכב. רגע, זה הרשימה? כי את הרשימה היא גם בעצם נתנה לי בהתחלה. תמר ועמוס רודנר, מי שערכו רבים מספריה, מוציאים את כתבי ידה של מה שהיה לספרה האחרון, סימני דרך. ידענו שלא ייצאו עוד ספרים, כי כבר הייתה חלשה ולא בריאה. גם בספר הזה בעצם אנחנו התכוונו להכניס הרבה יותר פרטים ביבליוגרפיים. ופשוט לא היה לה כוח בעצם להיזכר. בספר האחרון היא בחרה 120 ממיטב שיריה. בכל פרק היא הוסיפה שיר אחד חדש שלא פורסם עדיין בספרים. שירים כמו יובל, המעיל, אקטואליה ועוד. אסופה של שירים שאהבה, שחתמה כדרכה, בפרח. אני מוצאת בסוף את הפרח הקטן הזה, שיוסיפו, נעמי יוסיף אותו, הוא איכשהו הפך לסמל שלה. נעמי שמר, פרח קטן ויפה. פרחים רבים הונחו היום על קברה של נעמי שמר, אבל שירת חייה לא נקברת איתה. מנחם הורוביץ, כתבנו, אתה נמצא שם ליד חלקת הקבר, כבר עבר זמן והם עדיין שם. כן, שעתיים מאז שנקברה כאן נעמי שמר זיכרונו לברכה, ומאות אזרחים ממשיכים להגיע לכאן. אנחנו רואים פה ילדים רבים שהובאו לכאן מכל רחבי הארץ כדי להיפרד מנעמי שמר. הם שרים כאן בלחש את שיריה, כמו שביקשה, כמו שציוותה לפני מותה, ללא הספדים, ללא נאומים. נמצאים כאן חבריה מקבוצת כנרת, שכבר הודיעו כי בבית שבו היא גדלה יוקם מרכז לחקר הזמר העברי על פי מורשתה של נעמי שמר. לשם יוכלו להגיע אותם אזרחים שנמצאים כאן עכשיו, שרק דרך שיריה הם ינציחו את שמה של מלכת הזמר העברי שהלכה לעולמה. הם ממשיכים להגיע לכאן, הם מצטופפים ליד הקבר, והם שרים את אחד מיותר מ-1,000 שיריה של נעמי שמר. עשרות זמרים וזמרות מהחשובים ביותר בתולדות הזמר העברי באו להיפרד מנעמי שמר אחר הצהריים. כמה מהם אפשר לראות כאן אחר הצהריים, והם נמצאים כאן ליד קברה של נעמי שמר, זיכרונה לברכה. שיר פרידה, תודה למנחם. מאוחר יותר, בשעה 10:50 הערב, נשדר כאן בערוץ 2 מופע הצדעה לנעמי שמר. אחרינו, החיים זה לא הכל, אחר כך חוגגים את החיים ואז מופע הצדעה לנעמי שמר, ז"ל. עד כאן החדשות שלנו, ערב טוב שיהיה לכם, להתראות. להתראות.